והוא תמיד איתי. תמיד רציתי קורקינט ולנסוע בשכונה, שיהיה לי קורקינט שלי במתנה, גוף כזה מעט מבריק עם גלגלים, כיוון שבו אחזיק וכל הביט הולם. קוראים לו קורקי, הוא לא מקשיב לאף אחד, כי קורקי הוא לגמרי מיוחד. אני רוצה ימינה והוא רוצה ישר, אני צועק קדימה וקורקי נעצר. קוראים לו קורקי, הוא המיוחד, ואין כזה לאף אחד. קוראים לו קורקי, רק שלי, והוא תמיד איתי. אמרתי לו קורקי, מספיק להשתולל,